הייתה לי היום פגישה טובה וחשובה עם מזכיר המדינה בלינקן. אני מאוד מעריך את המאמצים שארצות הברית משקיעה בהגנה אזורית מול הציר האיראני, זה חשוב כמובן למדינת ישראל, ואני גם מאוד מעריך את ההבנה שארצות הברית גילתה לאינטרסים ביטחוניים חיוניים שלנו, תוך כדי המאמצים המשותפים שלנו להביא לשחרור חטופינו. ואני מבקש להדגיש, מאמצים לשחרור מקסימום מספר חטופים חיים כבר בשלב הראשון של העסקה.